טוב, אז בואו נדבר על method chaining. מה זה בכלל method chaining? אז disclaimer, זו בדיחה שעובדת בעיקר באנגלית, זה לא דרך לשים שרשראות על חברי מונטי פייתון. מי שזה מה שהוא ציפה לקבל, אני מצטער על האכזבה. אגב, אם מישהו מתעניין, יש אנקדוטה נחמדה לגבי זה. אז למי שכבר מכיר, אל תדאגו, החלק הזה קצר. Method chaining זאת שיטה מסוימת לתכנות, מין סגנון של תכנות, לא תמיד אפשרית, היא דורשת תמיכה מהכלים שעובדים איתם. הנה דוגמה קלאסית מכל מי שעבד פעמים עם jQuery בג'אבסקריפט, בטח מכיר. יש לי פה דוגמה של קוד, היא תופסת איזה אובייקט מסוים או כמה אובייקטים בדום, מחפשת את כל האובייקטים תחתיהם בדום שיש להם איזה קלאס מסוים ועושה להם סדרה של פעולות, במקרה הזה שתיים. זה מאפשר לי במקום לכתוב רצף של סטייטמנטס אחד אחרי השני ולשמור כל פעם את הדברים, לעשות את זה בשורה אחת יחסית קצרה וברורה. לגבי הברורה אפשר תמיד להתווכח. נעבור לעוד כמה דוגמאות ככה לקבל טעימה איך זה נראה. אז הנה עוד דוגמה מג'אבסקריפט עם jQuery, בדוגמה הזאת זה בעצם החלק שיש בו method chaining, שוב אני זה בוחר את כל האובייקטים עם tag p בתוך הדום, ועושה להם סדרה של אנימציות. עכשיו האנימציות האלה מתרחשות אחת אחרי השנייה ברצף, לא במקביל, כי ככה עובד jQuery, אבל יחסית קל להבין כאן, אוקיי, אני עושה קודם אנימציה לרוחב מלא, סליחה, אני שכחתי להשתיק את הטלפון, שהוא לא יפריע לנו. ואחר כך אנימציה לגודל של הגופן, ובסוף אנימציה לרוחב של הגבול. אוקיי, בואו נמשיך לראות עוד דוגמאות שהן לא רק עם jQuery. אז לינק, הייתה איזה בעיה בזום? איזה בעיה? אני לא יודע, אני שומע ורואה חסרה בו. אתה ממשיך, לא, פתאום הלינק, הזום קפץ לי ונעלם לי שוב. אוקיי, עד עכשיו ראיתם הכל? כן. מצוין. אז אני אמשיך. לינק, למי שמכיר, זה ראשי תיבות של Language Integrated Query. זה דבר שקיים ב-C-Sharp ואולי בעוד דברים בדוטנט, אני פחות עובד בעולם הזה. יש לזה אינטגרציה מאוד אדוקה לתוך השפה, יש לזה בעצם שני סינטקסים, אחד זה מה שאנחנו רואים כאן שמשתמש ב-Method Chaining, סינטקס חלופי, הוא ממש דומה ל-SQL, אבל אני לא אתייחס אליו כאן כי זה לא הנושא. הכוח של לינק זה לא רק שהוא מאפשר לעשות מין פעולות כאלה בצורה... בשיטה הזאת של method chaining ועם אוסף יחסית גדול של פעולות, אלא גם שזה יודע להתחבר באותה צורה גם לאובייקטים של השפה עצמה וגם לדאטאבייסים ולמסמכי XML, גם כקלט וגם כפלט. אז אוקיי, נחמד. עוד דוגמה מאוד נפוצה היא בעולם של R. רובכם כנראה שמעתם על R, R שפה מאוד נפוצה בקרב סטטיסטיקאים וגם הרבה דאטה סיינס עושים עם R. אז ב-R יש חבילה בשם Tidyverse שהשימוש בה הוא די נפוץ, וספציפית איזו חבילה בשם MagRitter שהיא באה כחלק מזה, ומספקת את האופרטור הנפלא הזה שהוא אופרטור ה-Pipe, או One Directional Pipe Operator, וזה מאפשר לעשות Method Chaining ב-R. בדוגמה הזאת אני קוראים איזשהו CSV, מפלטרים אותו, זאת אומרת בוחרים חלק מהשורות, מבצעים פה איזו טרנספורמציה, מוסיפים עמודה, בוחרים את המאה השורות הראשונות ואת כל זה זורקים למשתנה בשם דאטה. ועוד דוגמה עם R והאופרטור הזה, קצת יותר מורכבת, עושה גם איזו סדרה של מניפולציות על דאטה, זה מוטיב חוזר כאן. אוקיי, בואו ככה נגיע לענייננו, אנחנו אנשי פייתון, או אולי לא רק, אבל אנחנו בכנס של פייתון. אז בפנדאס, שזה מניח שרובכם שמעתם על פנדאס, האובייקט העיקרי אולי בפנדאס זה הדאטה פריים, ודאטה פריים הוא בנוי בצורה כזאת שהוא תומך היטב במתוד צ'יינינג, וזה שיטה, זה סגנון שמשתמשים בו הרבה. בדוגמה הזאת, כן, מייצר איזשהו דאטה פריים בשם ויין עם מידע על יינות, ולא יודע, משנה פה את השם של אחת העמודות, ומוסיף עוד איזה עמודה כנראה, ואז מפלטר את השורות, ממיין, ובסוף גם מפלטר איזה עמודות יישארו לי בדאטה פריים. אוקיי, אני רוצה לחזור שנייה בכל זאת לג'אבה סקריפט.
רק כדי לומר שלא חייבים לעשות method chaining רק עם אובייקטים מיוחדים. זאת אומרת, בג'אבסקריפט יחסית נוח לעשות זה גם עם אובייקטים, עם arrays, עם מערכים המובנים של ג'אבסקריפט. הנה דוגמה מאוד מאוד פשוטה עם filter sort ו-map. והבעיה עם זה שבאמת יש יחסית מעט methodים שזמינים על array של ג'אבסקריפט. לכן זה יותר נפוץ כשמשתמשים במשהו כמו Lodash, או אנדרסקור, שזה ספריות כאלה של מאוד נפוצות בעולם הג'אבסקריפט, שפשוט מוסיפות המון המון פונקציות לארגז הכלים, ולא עוד, שתיהן יש להם method בשם chain, פונקציה בעצם בשם chain, שמאפשרת לעשות method chaining. אז אם יש לי דאטה סט כזה של מידע למשתמשים, כל אחד עם user וגיל, עם שם וגיל, אז אני יכול למיין ולעשות איזה map ולעשות איזה head, זאת אומרת יש פה פעולות שהן לא זמינות על מערכים רגילים של JavaScript. אז זה הדבר די נפוץ. ממש נחמד בזה, בניגוד לפנדאז ודברים ב-R, שזה עובד על אובייקטים בסיסיים מובנים של השפה. שאלות עד כאן? כל ברור. מעולה. אז נעבור לחלק ב', למה לכל הרוחות אנחנו רוצים לעשות method chaining? זאת אומרת, יתרונות וחסרונות, ובדיחה אולי קצת מוזרה על לקרוא לדברים בכמה שמות שונים, כשהם בעצם אותו דבר. אז נחזור לדוגמה של R, כן, עם R בפעולות של לקרוא CSV ולעשות עליו כמה דברים, זה מתוך התיעוד של ה-Tidyverse, אותה חבילה של R שמאפשרת את השימוש הזה, וזה מה שאתם כותבים בתוך התיעוד של אותה חבילה. אני לא אקריא את זה, אין פה צורך במשתנים, משתני ביניים זמניים, וזה מאוד פשוט לשנות את הרצף של הפעולות. נגיד, הם מציינים ספציפית להוסיף, אבל ברור שאפשר גם לעשות comment out, או לשנות את הסדר של הפעולות אם הם רוצים. כן, אז סיכמתי את זה עכשיו, הסדר של הפעולות הוא טבעי, אין צורך במשתנים זמניים בין לבין, וקל לשנות את סדר הפעולות. בואו נראה דוגמה בפייתון, ונתייחס קצת לדברים האלה. זו חתיכת קוד שכתבתי בשבוע שעבר, רציתי להדפיס traceback של exception, בלי הפרטים של exception, זה בגלל שאני עובד בתחום של רפואה, ואנחנו צריכים לשמור על כל מיני מידע שלא יגיע למקומות שאסור שהוא יגיע. אז כתבתי איזה פונקציה, נברתי בתוך המודול traceback של פייתון, ומצאתי את האובייקט traceback exception, שיודע לעשות בדיוק את מה שאני צריך. וכתבתי את הפונקציה הזאת יחסית פשוטה, אבל מה שיחסית ברור בעיניי זה שהקוד פה הוא לא קריא במיוחד, או לפחות פחות קריא ממה שהוא יכול להיות. ואם נתייחס לסדר הפעולות, אז הפעולה הראשונה שמתרחשת היא לבנות איזה אובייקט traceback exception, הפעולה השנייה היא לקרוא למתוד פורמט שלו, והפעולה השלישית היא לעשות join למה שפורמט מחזיר. איך אפשר לשפר את זה? אז דרך יחסית straightforward היא לעשות את שהפעולות יהיו בסדר הטבעי על ידי שימוש במשתנה ביניים. אני קודם אצור את האובייקט ושמור אותו במשתנה בשם traceback exception object, שכמובן כל מי שקורא את זה יודע שזה מה שכתוב כאן, או שהייתי יכול להשתמש בשם מאוד ארוך. זה ככה, אני רומז שיש חיסרון בלהשתמש בהרבה משתני ביניים, ואז לשמור את פלט של פורמט בשורות, ובסוף לעשות להם join ולהחזיר את זה. אז מה היתרונות של זה על פני קודם? אז כאמור, הסדר של הפעולות הוא טבעי וברור, זה רצף הפעולות הלוגי, הוא משתקף בסדר של הקוד, וגם זה שקוראים לזה פה lines, עוזר לי להבין שפורמט מחזיר, לא יודע, איזשהו אוסף של שורות, ולא לדוגמה מחרוזת. מה שיותר קל להבין למה אחר כך צריך לעשות לזה join. מה החסרונות כאן? אז משתני הביניים הם לא הכרחיים, האם הם עוזרים? אז במובן מסוים כן, זה מה שהזכרתי עכשיו עם lines, אבל לדוגמה, אם הייתי רוצה לעשות עוד מניפולציה על אוסף השורות הזה לפני שהייתי עושה עליו join, אז הייתי נגיד כותב פה, לא יודע, lines 2 או reversed lines, נגיד הייתי מוסיף פה reversed lines שווה lines נקודה reversed, אז הייתי צריך גם לשנות את השורה הבאה,
ולזכור לעשות join ל-reverse lines ולא ל-lines המקורי. זה מקום, דרך מעולה להכניס באגים לקוד, פשוט דרך מצוינת. אז יש פה גם חסרונות אמיתיים, אם כי בסך הכל הקוד הזה הוא טוב. אני אעבור לדוגמה קצת יותר מורכבת, זה ככה מעולם של, דוגמה מעולם הפנדאז, וזה מתוך איזשהו בלוג שמעודד את השימוש במתוד צ'יינינג של פנדאז, ויש בעיה אחת מרכזית עם זה, שזה יותר קשה לדבג קוד שכתוב בצורה הזאת. והוא אומר, לפני שבאמת מתחילים להשתמש בזה בפרודקשן או בנוטבוקס, הכוונה פה לג'ופיטר נוטבוקס, אז כדאי להתייחס לבעיה הזאת. איך הוא מתייחס לבעיה הזאת, ולא רק הוא, אלא איך פנדאז מתייחס לבעיה הזאת. אז בדוגמה שלו הוא מגדיר איזה פונקציה בשם CSNAP, אני לא יודע למה, שמה שהוא עושה זה בגדול להדפיס את הדאטה פריים. ואז הוא שותל אותה בתוך הרצף של המתודים, על ידי שימוש בפייפ. מה עושה פייפ? הוא פשוט קורא לאיזושהי פונקציה, נותן לה את הדאטה פריים ואת הפלט, מעביר הלאה. אז כן, אם הפונקציה שלו מקפידה להחזיר את הדאטה פריים, אפשר להשתמש בה בתוך רצף של מתודים עם פייפ, וככה זה ידפיס לו 4 פעמים שונות בכל מיני שלבים את הדאטה פריים שלו. עוד דבר שאני אציין שבאותה צורה אפשר להכניס גם ברייק פוינטים, אם רוצים לדבג ממש לעצור את רצף הריצה באיזה נקודה שרוצים. מה התפקיד של הפייפ כאן? מה הפייפ כאן עושה שהסיסנאפ לא יודע לעשות? אז סיסנאפ זאת פשוט פונקציה, זה לא מתוד של דאטה פריים. אם אני משתמש במתוד צ'יינינג, אני חייב להשתמש רק במתודים שזמינים על האובייקט. אז זה שכתבתי C-Snap, הוא לא הופך אותו ל... אני לא יכול לעשות Y.C-Snap, אלא אם אני עכשיו, לא יודע, אשתול מתודים על האובייקט, ואנחנו לא רוצים לעשות את זה בדרך כלל בפייטון. פייפ מאפשר לי בעצם לשתול בתוך רצף של method chaining, קריאה לפונקציה חיצונית, ותקבל את הדאטה פריים, ותחזיר דאטה פריים להמשך העיבוד. טוב, אבל אני מבין. אז מה שרציתי לומר, כמו שכתבתי, כמו שהוא כתב את CSNAP או CSNAP, כדי להדפיס את הדאטה פריים, באותה מידה אפשר לכתוב פונקציה שפשוט תרים breakpoint, לא יודע עם PDB או עם הפונקציה המובנית breakpoint החדשה יחסית, וככה לשתול breakpointים בתוך רצף כזה של method chaining. אז אם זה פעם היה בעצם סיבה, אולי הסיבה העיקרית להימנע ממethod chaining, היא הרבה פחות כואבת ורלוונטית בימינו. באופן דומה, כן, ככה, זה לא דבר שהוא ייחודי לפנדאז הפייפ הזה, גם בלודה שיש נקודה through, שהוא בדיוק כמו פייפ, יש גם נקודה tap, שהוא נחמד, מה שהוא עושה זה הוא קורא לפונקציה, ומתעלם לחלוטין מהפלט שלה, וממשיך, זאת אומרת, הפעולה הבאה במתוד צ'יין, תקבל את מה שהיה לפני הטאפ. אז הדוגמה הזאת, אנדרסקור, לקרוא לאנדרסקור בלודה, שזה קיצור לאנדרסקור נקודה צ'יין, סליחה, אבל ככה זה, אז יש לנו פה צ'יין שמתחיל עם מערך של מספרים, ואז הטאפ הזה בעצם פשוט יסיר את האיבר האחרון מהמערך. בגלל שהארי נקודה פאפ עובד in place, הוא עושה מיוטיישן, משנה את המערך, אז בפעולה הבאה כבר תקבל את המערך שיש בו רק 1-2. ובסוף קוראת ל-value, שזה הדבר של לודש, כדי לקבל בסוף, במקום אובייקט צ'יין מיוחד כזה, לקבל ממש את המערך עצמו. אז אני אקבל בסוף את המערך 2-1. כן, אז מי שקרא הלאה כבר מבין שאני ככה עושה פה סגווי לפייטון, בג'אווה סקריפט זה נורא שימושי, כי הרבה מתודים משנים את האובייקט ולא ממש מחזירים, אבל לא מחזירים אותו, וזה נכון גם בפייטון. מסכם, למה method chaining זה טוב? כי, לא יודע, אני חושב שהרבה ממי שכותבים ומשתמשים בפייטון, אכפת מזה שהקוד יהיה קרי. ושהמשמעות שלו תהיה קלה להבנה מלהסתכל בקוד. אז בעיניי method chaining זה כלי, זה דרך שהיא לא תמיד, לא נשתמש בה עכשיו לכל הקוד שאני כותב, אבל במקרים שיש לי ככה רצף של כמה פעולות אחת אחרי השנייה, זה יכול לאפשר לכתוב את הקוד הזה בצורה מאוד מאוד ברורה וקריאה לעומת דרכים אחרות.
וכל הדברים האחרים שציינתי קודם על סדר הפעולות, למשתנים ביניים וכו'. וגם זה נחמד שיש דרך סטנדרטית יחסית לעשות פעולות על איזשהו כן, דאטה, קולקשן כזה של דאטה. כן, זה שאני יכול על אותו דאטה סט, אני לא צריך כל פעם לדעת איך לקרוא לפונקציה שעושה rename, ואיך לקרוא לפונקציה שעושה assign, ואיך לקרוא לפילטר, ואיך לקרוא לסורט, אלא כל המתודים האלה הם כבר באופן טבעי פועלים על אותו דאטה פריים שהם מחוברים אליו, ורק כל אחד מקבל את הארגומנטים שקשורים לפעולה. זה נחמד, אני אראה את זה לעומת ככה דוגמאות אחרות בפייתון בהמשך. שאלות לפני שאני אעבור לחלק השלישי והאחרון. אוקיי, אני אמשיך, ובאמת תרגישו חופשי לקטוע אותי באמצע. אז החלק השלישי הוא על הספרייה שאני כתבתי, באנגלית Pet Library זה המינוח המקובל, ואי אפשר להזכיר חיות מחמד בלי לציין את המערכון הנפלא לתוכי המת. אז נתחיל שוב באותה דוגמה שככה אני חוזר אליה מדי פעם מ-R, וכתבתי ממש את אותו, את אותה לוגיקה בפייתון רגיל לחלוטין עם list comprehensions. אני טוען את ה-CSV לתוך list, במקרה הזה לתוך list של דיקטים, כי אני משתמש בדיקט רידר, אבל באותה מידה זה יכול להיות טאפלים או ליסטים בתוך הליסט. אני מפלטר את הליסט, מפלטר את המסנן את השורות ושומר רק את אלה ש-A גדול מ-1. אני מוסיף עמודה, זה קצת מסורבל, אבל לפחות זה אפשרי. מי שככה הסינטקס הזה לא מוכר, אני יוצר דיקט חדש על זה שאני קודם מכניס אליו את כל מה שיש בדיקט רואו, ואז מוסיף את זה. ולבסוף לוקח את המאה איברים הראשונים, אז זה ממש אחד לאחד תרגום של הקוד למעלה. הפלט הוא בצורה קצת שונה, אבל העיקרון הוא דומה. עכשיו נסתכל רגע איך הייתי כותב עוד פעם את אותו הלוגיקה, רק עם פנדאז. אז עם פנדאז אני יכול לכתוב את זה בצורה הזאת, לקרוא את ה-CSV, לסנן את השורות, להוסיף עמודה C או לדרוס אותה, ולקחת את המאה שורות הראשונות, ונקבל פה ככה דאטה פריים יפה של פנדאז. אז שוב אותה לוגיקה, פנדאז לדברים האלה הוא מאוד נחמד, הקוד הוא למי שרגיל בעבודה עם פנדאז, הקוד הזה הוא יחסית ברור וקרי. ועכשיו נסתכל על אותו דבר עם method chaining עם פנדאז. אז שוב אני קורא את ה-CSV, ואז אני עושה פה איזה רצף של פעולות. מה שאפשר לשים לב זה שהפעולות נראות אחרת עכשיו שאני עושה method chaining. אני לא יכול להשתמש בסינטקס הזה של DF במקור, כאילו לעשות אינדקסינג ל-DF לפי איזה משהו על עמודה מסוימת של DF, אלא אני צריך להשתמש בנקודה לוק, ושוב צריך להשתמש בנקודה assign במקום להשתמש בהשמה רגילה לתוך עמודה. ואני צריך גם לעשות פה איזה למדה, לעומת שקודם יכולתי לעשות משהו קצת יותר ישיר. אבל אני משיג את אותו דבר בערך באותה צורה, וראינו כבר קודם דוגמאות הרבה יותר מורכבות עם פנדאז, ששם השיטה הזאת של method chaining כן תורמת. אז לא בהכרח שיפור, אבל אפשרי. ועכשיו נעשה את אותו דבר עם הספרייה שלי, סוף סוף מגיעים לדבר, ככה להשוויץ קצת בדבר הזה שכתבתי, קוראים לזה funky chain, תכף אני אסביר את השם, אבל הרעיון הוא שאני עושה את אותו דבר, אני קורא את ה-CSV לתוך איזו רשימה, אז אני יוצר object chain, זה קצת מזכיר את איך שעובד ה-chaining ב-Lodash, אז יש פה סוגריים רק כדי בשביל שהסינטקס של פייתון יקבל את הדבר הזה, אז אני מסנן את השורות, ואני עושה להם איזה מניפולציה, אני מוסיף עמודה, שוב זה קצת מסורבל, אבל לפחות זה אפשרי, ואני לוקח את המאה הראשונים. בסוף אני צריך גם דומה ללודה, שזה נקודה value, כדי להפוך את האובייקט צ'יין המיוחד הזה לליסט רגיל. אוקיי. נחמד, לא בכך שיפור, בטח לא לעומת הגרסה המקורית שעשינו בלי, אבל מה נחמד בזה? יש לזה עדיין את כל היתרונות שדיברנו עליהם קודם של method chaining. בואו נסתכל על עוד דבר נחמד. אפשר להפוך את זה לגרסה שעובדת על איטרטורים, רק על ידי זה שאני אשתמש ב-iter chain במקום chain.
זה עושה בדיוק את אותו דבר, רק עטפתי את זה בסוף בליסט כדי שנוכל לראות את הפלט ושהוא אכן אותו דבר, אבל כל הדבר הזה יחזיר לי בסוף איטרטור. וככה בפנים לא השתנה שום דבר, השתמשתי ממש אחד לאחד באותו קוד, רק שפה עבדתי על ליסטים ופה עבדתי על איטרטורים. למה זה טוב? אז השיטה הזאת של לעבוד על איטרטורים מאפשרת לעבוד על דאטה סטס מאוד מאוד גדולים, זאת אומרת אני יכול לעבוד פה על ליסט או לא יודע, על CSV שיש בו פוטנציאלית מיליונים או עשרות מיליונים של שורות, אולי לא CSV אלא מקור אחר של דאטה, ולעשות עליו את אותו רצף של פעולות. אני יכול לפתח אותו בהתחלה בעבודה עם ליסטים שיותר נוחה ככה לפיתוח איטרטיבי, ואז להפוך את זה למשהו שהופך על איטרטורים מאוד מאוד בקלות. אני יכול להפוך את זה בחזרה למה שעובד על ליסטים, אם יש לי איזה באג או איזה משהו לא ברור ואני רוצה לדבג, ואז להחזיר את זה לעבודה על איטרטורים. זאת אומרת, הפיצ'ר הזה הוא קטן, אבל הוא מאפשר כל מיני דברים שבעיניי הם נורא משמעותיים בחוויה שלי של מפתח שצריך לעבוד עם זה ביום יום. כן, מה שקוראים developer experience, זה דבר שככה אכפת לי ממנו. כאן זה בעצם המקבילה למה שהייתי עושה בפייתון עם איטרטורים, פשוט מחליף את ה-list comprehensions במה שקוראים generator expressions, תכף פשוט מחליף סוגריים מרובעים בעגולים. רק שזה כמעט אותו דבר, הייתי צריך את הסלייסינג לעשות עם iSlice במקום עם הסלייסינג הרגיל. בפאנקי צ'יין אז אפשר, הסלייס הוא וכל הפעולות הן סטנדרטיות, לא משנה אם זה היתר או רגיל. עוד כמה דברים, כשעובדים עם מערכים בפייתון אז יש בעצם כל מיני סוגים של פעולות, יש מתודים שעושים משנים את המערך, יש סלייסינג שמחזיר מערך חדש, אם אני רוצה לעשות מאפ או להשתמש כן בכל מיני פונקציות חיצוניות, גם פילטר, אז זה מחזיר אותי איטרטורים, ואז אני צריך להפוך אותם בחזרה לליסט, או כל מיני דברים, דוגמה random.sample, שהוא בניגוד למאפ שמקבל כארגומנט ראשון את הפונקציה וכשני את הדאטה, הסאמפל דווקא מקבל ראשון את הדאטה, ואחר כך כל מיני פרמטרים לגבי איך לבצע את הפעולה. אז אם הייתי רוצה לעשות את רצף פעולות כאלה עם פאנקי צ'יין, אז אני לא צריך לזכור מי מקבל את הדאטה מתי, אני לא צריך לזכור לעשות כל פעם השמה או לא, אני יכול פשוט לכתוב את רצף הפעולות בצורה יחסית ברורה, יש לי דאטה, אני עושה append באמצעות אותו טאפ, שהוא בדיוק כמו הטאפ של לודה שהזכרתי קודם, שהוא מבצע פעולה אבל אחר כך הפעולה הבאה מקבלת את אותו, במקרה זה את אותו אובייקט צ'יין מקודם, לכן זה שאני עושה פה, עושה מוטציה למידע עצמו, זה ממשיך איתנו הלאה, אבל מתעלם מה-return value של זה, data.append מחזיר סתם נן. אז אנחנו זורקים פה את הנן וממשיכים, עושה סלייס, עושה מאפ, ובסוף עושה סאמפל. במקרה הזה פשוט הוספתי, לפאנקי צ'יין יש מתוד בשם סמפל שעושה, קורא להשתמש בסמפל של רנדום, אבל בדומה לדברים אחרים, אם חסר משהו שהוא לא מכתחילה קיים על פאנקי צ'יין, אז אפשר באמצעות טאפ או פייפ, האמת של טאפ ותרו, גם כן לשלב אותו בתוך רצף כזה של מתוד צ'יינינג. אז מה זה פאנקי בשם? למה קוראים לזה פאנקי צ'יין? אז איזושהי חבילה אפשר למצוא אותה ב-PyPI, מהתיעוד שלה יש פה איזה שני ציטוטים, בגדול פשוט אוסף של כלים פונקציונליים לפייתון, הנה כמה דוגמאות, אז take 4 מתוך iterate על איזשהו משהו בשם double, לעת הדיוק זה מפעיל את הפעולה double על 1 שוב ושוב ושוב, ואז לוקח את 4 הראשונים, אז אני מקבל מערך כזה, פה אני עושה map ו-lcat שמחבר לי כמה איטרטורים ביחד, אז אני עושה על range 4, מפעיל על כל אחד מהם range, ואז משרשר את הרשימות האלה, אז אני מקבל את הדבר המצחיק הזה. chunks עושה דבר מאוד נחמד, שלהחזיר לי chunkים, ו-walk values עובר על איזשהו dict, ועושה שינוי על value של כל אחד מהם. אז
בקיצור, כל מיני כלים פונקציונליים קטנים כאלה מאוד נחמדים לעבודה עם פייתון, דברים שלא קיימים ככה בסטנדרט לייברי או בבילטינס. מבין החבילות שעושות דברים דומים, בסך הכל בפייתון אין הרבה חבילות כאלה, היא החביבה עליי. ולכן פאנקי צ'יין, כי זה מאפשר לעשות צ'יינינג, לא רק עם האוסף המובנה של המתודים ועוד כל מיני פונקציות ככה מובנות בפייתון, כמו סמפל שהראיתי, אלא גם עם כל הפונקציות בפאנקי. זה עוזר מאוד שיש איזה אוסף רחב מספיק של מתודים, כדי שיהפוך את המתוד צ'יינינג בעצם למשתלם ונוח לעבודה. אז למה הייתי צריך לכתוב את זה בעצמי? כי פאנקי זה נהדר, אבל לא תומך במתוד צ'יינינג, וגם שאלתי, יצאתי, אולי נוסיף מתוד צ'יינינג, ומי שכתב את זה אומר, לא, אני רוצה שזה יהיה מאוד ממוקד. האלטרנטיבה המובילה לזה היא פיידה, שדווקא כן תומך במתוד צ'יינינג, ואני מעט אסביר למה אני בחרתי לכתוב בעצמי ספרייה, במקום פשוט להשתמש בפיידה. אז דוגמה אחת, זה ה-late binding. זה פיצ'ר קצת מוזר שיש בפיידאש, אני יכול ליצור איזה אובייקט מוזר, לקרוא לאיזה מתוד לא ברור, ואז לעשות, לקרוא על זה מסם, לא כך ברור מה אני מקבל, אבל בסוף אם אני קורא עם זה על, מפעיל את זה על מערך, אני מקבל תוצאה. אוקיי, מה באמת קורה פה? אז זה יוצר אובייקט צ'יין, אבל מין אובייקט קסם שהוא רק זוכר איזה פעולות עושים עליו בלי לבצע אותן. הוא יוצר איזה מערך פנימי של רצף פעולות עם הפרמטרים שלהם, ככה שאני אוכל בסוף ליישם אותה. ולזה הם קוראים late binding. דבר אחד שזה נותן, זה לעשות שימוש חוזר. אם הגדרתי איזה פונקציה square sum באמצעות late binding, אני אחר כך יכול להוסיף עוד פעולה על גבי זה, לקבל פונקציה חדשה ואז להפעיל אותה. עכשיו, למה אני, מה הבעיה שלי כאן? שבעצם יש לנו כבר דרך הרבה יותר סטנדרטית בפייתון, והרבה יותר קריאה וברורה, ושלא צריך ללכת לקרוא בתיעוד מה זה בכלל הדבר הזה, פי אנדרסקור, כדי להבין אותה. אני פשוט מגדיר פונקציה. נגיד אני רוצה את אותו square sum, אז אני פשוט אכתוב פונקציה שמחזירה chain של numbers עם map, ועושה את אותו סדר של פעולות, ואז אני יכול להשתמש בפונקציה. אני רוצה פונקציה אחרת שמשתמשת בה, בבקשה, הנה, אפילו בשורה אחת עם למדה. זאת אומרת, מה שאני בעצם הטענה העיקרית שלי כאן כלפי PyDash, זה שזה מורכב מדי, ככה too clever זה חלק מזה, זה מורכב מדי, יש יותר מדרך אחת לעשות כל דבר. זאת אומרת, אפשר במקום py underscore, זה שזה גם underscore כזה, כדי שזה יהיה כמו underscore js, זה אומר שכל מי שכותב קוד עם PyDash ישתמש בסגנון אחר, יותר קשה לקרוא את הקוד הזה. בפייתון באופן כללי, נהוגה מועדפת הגישה של there should be one obvious way to do things. ויש עוד דברים, ככה נתתי דוגמה אחת, זאת הגישה של מי שכתבו את פיידאש, ולכן העדפתי להימנע מהשימוש בפיידאש. זה ככה, אני הגעתי די לסוף, יש עוד אלטרנטיבות לפיידאש, יש משהו בשם Fluent Pi, שממש ממציא איזה סינטקס חדש של די אוברריידינג לאופרטור של אור. יש פה עניין של טעם אישי, אבל מעבר לזה רציתי שזה יהיה משהו שאני אוכל להשתמש פה עכשיו בעבודה, יש לנו צוות והצוות גם צפוי לגדול בהמשך, בקוד בייס שעובדים עם הרבה אנשים והקוד בייס גדל לאורך זמן, ורוצים שיהיה נוח לעשות לו, לתחזק אותו ולהמשיך לעבוד איתו ולקרוא קוד של אחרים בלי כל הזמן להצטרך ללמוד את כל מיני פונקציות קטנות או דברים איזוטריים שמשתמשו בהם, כדאי מאוד להגביל את הכלים שמשתמשים בהם ולכתוב קוד רק באמצעות סט מינימליסטי יחסית של כלים שמצד שני כן מאפשרים לקוד להיות קרי ושככה מאפשרים לכתוב קוד קצת יותר דחוס אבל בעיקר שיותר ברור מה הוא עושה. אז אני רוצה להאמין שפאנקי צ'יין היא ספרייה שהיא יותר מתאימה לשימוש כזה. זה הכל. נשמח לשאלות.
האם זה מבוסס AST? לא, זה ממש לא מבוסס AST, אני אגיד יותר מזה, זה סופר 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 פשוט. מילולית, כל פעם שקוראים למתוד על צ'יין, זה כאילו מאחורי הקלעים יש שם מימוש מאוד פשוט שקורה ל... כן, אם זה סלייס, אז זה פשוט עושה סלייסינג לליסט, או אם זה איטרטור, אז כאילו זה עושה אי סלייס. זה קורה לפעולה, שומר את התוצאה הפנימית באובייקט, ומחזיר את האובייקט צ'יין. אין שום קסם מאחורי זה, אין שום דבר מתוחכם. בניגוד אגב לפיידש ולכל שאר הספריות שראיתי שהן יותר מתוחכמות בעניין. פיידש מזכיר נורא את הצורה שהRx עובד, ביישומים של הRx בשפות שונות. כי זה ריאקטיב, אתה מגדיר בעצם את הפעולות ואז רק נותן להם את הדאטה כדי לרוץ. זה נכון? כאילו, מה שמפריע לי, כאילו, אין לי שום דבר נגד העיקרון, ובאמת יש מקרים שזה נהדר וזה מתאים בול. הבעיה שלי שם שזה עושים איזו ערבוביה של זה עם שיטות אחרות, ויוצא קצת מישמש. שוב, דעתי האישה. אני עבדתי המון עם RX בג'אבאסקריפט בעיקר, יש לזה מנגשים בהמון שפות. זה באמת, זה מגביר עוד יותר את הנושא של דיבאגינג של העסק. זה נורא קשה לדבג את זה הרבה יותר ממתוד צ'יינינג. ועוד דבר אחד, שמתוד צ'יינינג, לפחות בעולם של הפייתון, נפוץ מאוד בתחום של ORMים. כי יש שם lazy evaluation, אז אם מסתכלים על ORM של ג'אנגו לדוגמה, או כל הדברים האלה, זה נורא נורא נפוץ שם. ואני הייתי מאוד רוצה שתקנו את הבעיה של הטיפול בווייט ספייסים, שחייבים לעטוף הכל בסוגריים. פשוט גורם לזה לראות מגעיל. אני עושה את זה בכל כך הרבה שפות, ואף אחד אין את המגבלה הזאת. אז זה לא יהיה... כן, טוב, אפשר, אם לא רוצים סוגריים, לשים סלאשים בסוף של השורות, אבל... בוא תראה בי וזהו. יש גם את ה... סלאשים זה פשוט... לספמי הגרוע ביותר של נקודה בסוף השורה. כן, כן. בשפות שאין את המגבלה יש את נקודה פסיק. בדיוק. האמת שזה הזכיר לי קצת... יש בהסקל משהו שנקרא point freestyle, שגם כן מחברים פונקציות אחת אחרי השנייה, בלי להזכיר את הארגומנטים במפורש. כן, זה ממש של הרכבה של פונקציות במובן המתמטי שלו, נכון? כן. קול, תודה רבה, טל, על הרצאה. סליחה, שאלה קטנה שהייתה לי. אבל צריך לחזור לזה. היה לך שם את הקוד שבו אתה שמת באמת את הסוגריים סביב כל הביטוי הזה של הצ'יין, בסוף מחוץ לסוגריים את הנקודה value. אתה נחה אותי לאן? אני לא יודע, funky chain example אפילו. זאתי, כן, נגיד. אין סיבה אמיתית שהנקודה value יהיה מחוץ לסוגריים, נכון? נכון, יכול להיות גם בפנים. בסדר. רק רציתי לוודא שהבנתי. כאילו, זה גם לגמרי עניין של סגנון, אני שם את זה בחוץ, סתם כי לי זה מבהיר שזה לא חלק מרצף הפעולות, אבל זה באמת נראה קצת מוזר, אז אפשר גם בפנים. תודה, תודה. אנחנו נוותר על הפעילות של הברקאוט ונמשיך ישר להרצאה של אלון. סבבה? אלון, אתה מוכן? מוכן. זה חזר. לא ככה קשה. רגע. מקווה שלא יעלו פה מהתמיכה של השיעור באותו זמן. אוקיי, רגע, הרצאה. אחלה. טוב,
אז זה קצת טכני, והרבה K8 ו-CPUs ולינוקס וכאלה. יש איזה מעניין. ככה. פעם, היינו משתמשים ב-Cloud VM. זה הולך לכן עדיין בתוך העולם תוכן הזה. אני חושב שאתה משתף, לא מה שאתה חושב שאתה משתף. אנחנו רואים את החלון הקטן של הפרזנטיישן ולא את ה... וואו, אוקיי, אתה צודק. זה יהיה מטופש להפליא. אז בואו אנחנו נפסיק את הפרזנטיישן. למה זה עשה את זה? אוקיי, let me try again. וגם אם תוכל לתת דקה של קונטקסט על מה ההרצאה כאלה שהם בשותף. אוקיי, אני אסביר, בסדר, אני רק אנסה להבין איך אני עושה פה את השיתוף מסך הנכון, רגע. תודה על ה-heads-up. האמת שהפרזנטציה, ההתחלה של הפרזנטציה קצת מבהירה את הנושא, אבל... זה הנושא כזה. אוקיי, בגדול אני מדבר על דברים שלמדתי על איך CPU מתנהג בקוברנטיס, מה בין request, limits ו...